אני עושה עכשיו מה שלא הספקתי לעשות אחרי הצבא. קודם עשיתי את הגל העולה, את הטרק בדרום אמריקה, עכשיו אני עושה את הטרק בהודו. אני רוצה להודות לחברי וידידי הקרוב, נרנדרה מודי, ראש ממשלת הודו, מקבל אותנו בצורה יוצאת מן הכלל, וזה מהדק את הקשרים בין שתי המדינות שלנו. שמעתי גם את הדברים שאמר אבו מאזן. הוא חשף את האמת, הוא קרא את המסכה, והוא הביא לכלל הציבור את האמת הפשוטה שאני עמל להחדיר אותה במשך שנים ארוכות, ששורש הסכסוך בינינו לבין הפלסטינים הוא הסירוב המתמיד שלהם להכיר במדינת היהודים בגבולות כלשהם. עכשיו אני אומר לכל הישראלים שעושים פה טרק, תבלו, תהנו, תזרו הביתה בשלום.